פרשת שלח לך, שלח לך אנשים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך, לדעתך, לרצונך, לתור את הארץ. אני הבטחתי לאברהם, יצחק ויעקב, ארץ יפה, ארץ משובחת, ארץ טובה, אבל כדי שעם ישראל לא יהיה לו פתחון פה על מה שאני עומד לתת להם, שלח לך אנשים כדי שילכו ויתורו את ארץ כנען. מה עושה משה רבנו? בוחר 12 אנשים, כולם ראשי בני ישראל למה. אנשים בכירים, טובים, חזקים, גיבורים, גיבורים בתורה, גיבורים במעשים טובים, יראי השם, יראי אלוקים, והם הולכים לארץ ישראל. ולצערנו הרב, הם בחרו דווקא להוציא דיבתם רעה. את ארץ ישראל הוציא דיבתה רעה. נכון, הם ראו דברים והם פירשו אותם בצורה לא נכונה. הם ראו שהם קוברים את המתים שלהם כל הזמן. כל הזמן לוויות, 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 ארץ אוכלת יושביה. במקום שיבינו שהקדוש ברוך הוא עשה נס כדי שעם ישראל, שלא יתפסו אותם. אם יש לוויות כל היום, הם עסוקים בלוויות, הם לא יחפשו עכשיו מרגלים. אז במקום שיקחו את זה לצד החיובי ויגידו ברוך השם שיש לוויות, אמרו ארץ אוכלת יושביה. פירות גדולים, אפס כי אז הארץ, וענקים, וראינו בני ענקים, ארץ טובה, ארץ זבת חלב ודבש, והם לקחו את זה לפירוש השני, ארץ מוזרה, ארץ מוציאה פירות לא טובים. נשאלת השאלה, הרי הסיפור הזה מגיע מיד אחרי הסיפור של מרים. ראיתם את מה שקרה למרים? איזה אומץ יש לכם לבוא ולעשות כזה דבר? למה אתם עושים את זה? היום כל בן אדם נורמלי שהיית שולח אותו, היית אומר לו, תשמע, לך תטור את ארץ כנען, אומר לך, ראיתי שם דברים טובים, אתם תחליטו אם אתם רוצים להיכנס או לא להיכנס. למה הם הכניסו את עצמם למקום הזה שהם סיכנו את עצמם בסכנת חיים? הרי אתה מתעסק פה עם בורא עולם, אתה לא מתעסק פה עם בן אדם רגיל. אלא התשובה היא, אחים יקרים ואהובים, שכשאדם יש לו מידות רעות, הוא משנה והוא מוכן לסכן את עצמו במוות, העיקר שהכבוד שלו לא ייפגע. כולם ראשי בני ישראל המה. הם ידעו כשהם נכנסו לארץ ישראל, יכול מאוד להיות שהם כבר לא יהיו ראשי בני ישראל. כולם היו ראשי שבטי ישראל. היה להם תפקידים דגולים, תפקידים חשובים. וכל אחד ואחד שם ידע שיש לו תפקיד שהוא שר בממשלה, יש לו כל מיני דברים שהוא מנהל אותם וכו'. הם פחדו שהם יאבדו את זה כשהם ייכנסו לארץ. ייכנסו לארץ, חלוקה חדשה, כולם מתחלקים, מחלקים את כל התפקידים מחדש, הם עומדים לאבד את זה. הם פחדו שהם חס ושלום יאבדו את התפקיד שלהם, ולכן הם הלכו ואיבדו את כל עולמם, לא עולם הזה, ויש מן דאמר בגמרא שאומר גם לא עולם הבא. בגלל שהם הלכו ועשו את מה שהם עשו, דיברו לשון הרע לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הכרית אותם מן העולם הזה, מתו במיטה משונה, ובגללם, אומרת הגמרא, חטאו בחטא העגל, לא נגזר דינם שלא להיכנס לארץ. חטאו בעריות, עם בלק ובלעם, לא נגזר דינם שלא ייכנסו לארץ. חטאו בלשון הרע, נגזר דינם שלא ייכנסו לארץ. זה היה החטא שהיה מכה בפטיש שלא ייכנסו לארץ. תראו כמה זה חמור לשון הרע, אחים יקרים. וכל זה למה? בגלל שפחדו על הכבוד שלהם. הם לא הסתכלו מה טוב לעם ישראל. הם לא הסתכלו מה טוב לקדוש ברוך הוא. הם הסתכלו מה טוב לעצמם. בסופו של דבר, כשהם הסתכלו מה טוב לעצמם, הם נפלו בזה והפילו ביחד איתם את כל עם ישראל. בגלל לשון הרע, בסופו של דבר נגזר דינם של עם ישראל שלא ייכנסו לארץ ישראל.